בכדי להעניק הרשאות מנחה למשתמש, ניגש לשם של המשתמש, נלחץ בכפתור ימני של העכבר, ובתפריט שנפתח ניגש לחלק התחתון שלו, להענק הרשאות מודרטור, לחיצה אחת על כפתור שמאל, ניגש לאשר, yes, וברגע זה למשתמש, במקרה זה אילן, קיבל הרשאות הנחיה. עתה הוא יכול לנהל את העניינים של המושב עצמו. עתה נלמד כיצד לנווט בין השקפים, איך נשתמש בלוח הציור, לערוך משאל, לסייר באינטרנט, לשתף יישומים, וכיצד המנחה שולט על הרשאות המשתתפים. שימו לב בצד ימין למעלה, ניתן לנווט בין השקפים השונים במצגת, קדימה אחורה. לוח הציור משמאל, בלחיצה על ה-X ייפתחו מצביעים מסוימים, והנה המצביע הזה לדוגמה, ניתן בעצם לעבור איתו בתפריט עצמו, להסביר, והקהל השומעים בעצם רואה את הנעשה מולו בצורה יותר טובה. לחיצה על החץ העליון תחזיר את הסמן לצורתו המקורית. שיטה נוספת, לחיצה על המשולש, תפתח בעצם את השקפים וניתן לנווט בהם. השלב הבא, כיצד נערוך משאל. ניגש לכלים עריכת משאל, במקרה זה נבחר בחירה מרובה של א' עד ג'. שימו לב, בעיגול האדום מסומנת האות A. עתה, כאשר המנחה ישאל שאלה, אתם יכולים בתור משתמשים לגשת ולבחור תשובה. לדוגמה, המנחה הראשי בחר B, אילן כרגע ייגש ויבחר A, ותכף נציג את תוצאות המשאל על החלון, בעזרת כלים, עריכת משאל, ופרסם את התגובות בלוח הציור. והנה, רואים 50% ענו A ו-50% ענו B. ניתן לנייד זה על השולחן, וניתן גם למחוק את התיבה בלחיצה על דל, כאשר היא מסומנת. את הסקר הבא נבצע בשיטה אחרת, עריכת משאל, סוג משאל, נבחר אפשרות של כן ולא. ברגע הזה ניתן לסמן V או X, כלומר תשובה של כן או לא. שוב, המנחה הראשי סימן כן, V, אילן גם יסמן כן, כלומר כל המשתתפים ענו. בואו נראה כיצד זה מוצג על המסך. ניגש להציג את התגובות, והנה 100% מהמשתתפים ענו כן. וגם כאן ניתן למחוק בעצם את התיבה בלחיצה על דל. השלב הבא, כיצד מקנים הרשאות לכל משתמש. שימו לב שיש כל מיני צלמיות, סמלים קטנים ליד כל משתמש, מיקרופון, מצלמה, צ'אט, גם כתוב על כל דבר כשעומדים עם העכבר עליו מה הוא בעצם עושה, הרשאת שמע מושבתת או מופעלת. בלחיצה אחת בכפתור שמאל אני מעניק הרשאה או מבטל אותה. וניתן כך בעצם לשלוט על המשתמשים אם לא רוצים להעניק להם הרשאות וידאו או להשתמש בלוח הציור. כך ניתן בעצם להעניק הרשאה או להסיר אותה מהמשתמש. שיהיה בהצלחה.